3.4 מיליון אנשים בישראל שמשתמשים בפייסבוק, ואנחנו יודעים שבממוצע שעה ביום, יש את הפריקים שיותר, יש את אלה שפחות, אבל אנחנו הולכים על הממוצע. רוב האנשים נמצאים בפייסבוק, בגוגל עוד לא כולם הגיעו. אם אתה יודע שכל השותפים שלך יש להם גוגל פלוס, אז אתה יכול להזמין אותם גם לקבוצה בגוגל. גוגל גוגל מנסים להדביק את הקצב של פייסבוק, זה תאום פייסבוק. עכשיו תשאל אותי גוגל, אני אגיד לך שיש כמו גוגל, יש עוד עשרות של רשתות חברתיות. עשרות. הידועה ביניהם זה לינקדין. אז ישאלו אותי למה לא להקים קבוצה בלינקדין. אני אגיד לכם מהטעם הפשוט, שהקהילה שלכם לא שם. הקהילה שלכם לחלוטין לא שם, זה לא רק לעסקים, זה אפילו להייטק. זה לאנשים שמתעסקים בהייטק, שיהיו שם, אבל אנחנו נמצאים בפייסבוק מהטעם הפשוט שהקהילה שלנו נמצאת שם באופן טבעי. הם נכנסים שם בפרופילים האישיים שלהם כדי לדבר אחד עם השני, ואז אנחנו יכולים לבוא ולדבר איתם. קבוצות זה כלי מאוד מאוד חזק ליצירת דיאלוג עם הקהילה. חזק מאוד. דף אוהדים הוא לוח מודעות פנטסטי, לא לוח מודעות ברמה של עסקים שפרסמו את עצמם, אלא לתקשר עם הקהילה על הפעילויות שאנחנו עושים. להביא אותם, תכף אני אראה לכם דוגמאות של, שני דפים של המתנסים שבחרתי להביא. זה דרך נהדרת, אבל צריך לזכור שדף אוהדים יש בזה דו-סטריות, אבל זה הרבה יותר חד-סטרי מדו-סטרי, ובקבוצה יש הרבה יותר שיח. בדרך כלל בקבוצה אנחנו רואים שחברי הקבוצה הרבה יותר מגיבים והרבה יותר פעילים לעומת מה שקורה בדף אוהדים, מהטעם הפשוט שהדף פתוח באמת לכולם, והקבוצה היא לבעלי עניין. ובדף אוהדים אנחנו, לא, אנחנו מקווים שכל מי שלחץ לייק באמת מעניין אותו מה שאנחנו כותבים, אבל אנחנו פחות יכולים לחוש את זה מאשר מה שקורה בקבוצה. מה שאני הראיתי לכם פה על הלוח זה פשוט דוגמה לקחת רעיון אחד של אותה מחאה חברתית בקיץ ואת אותה הפגנה של הפגנת המיליון שהם ניסו לעשות, ופתחו לזה גם אירוע כדי להזמין את האנשים להגיע. הם גם פתחו קבוצה והם גם פתחו דף אוהדים. זאת אומרת, הם השתמשו בכל האמצעים שפייסבוק נותן להם כדי להגיע לקהל כמה שיותר רחב. זה דוגמה קטנה, ככה יש לי, גם אני תכף אצלול איתכם לתוך הפייסבוק וגם אני רוצה להעיר הערה קטנה. אני לא יודעת אם כל המתנסים שייכים לחברה למתנסים או לא, אני לא מכירה את הנושא הפורמלי. אבל כשיש לנו מותג חזק וטוב, כדאי לנו ליהנות ממה שהוא נותן. אז לאותם מתנסים שכן שייכים לחברה למתנסים, אני הייתי מציעה להוסיף את הלוגו של חברה למתנסים כחלק מתמונת הפרופיל, פשוט שידעו לאן אנחנו שייכים, אם זה משהו טוב, אבל את זה אתם יודעים. כשיש משהו מחזק אנחנו נוסיף אותו, כשיש משהו מחליש אנחנו נוריד אותו. אני בחרתי להיכנס לאתר של מתנס מודיעין מהטעם הפשוט שאני רוצה שתראו שהם עושים שימוש בלשוניות מותאמות אישית, הלשוניות שפה. יש את לשונית ברוכים הבאים, שאם הם היו עובדים נכון, רק רגע לפני שאני אומרת את זה, כן. אם הם היו עובדים נכון, אז בגלל שנכנסתי עכשיו ואני מסומנת שעוד לא לחצתי פה לייק, אז הייתי צריכה קודם כל להגיע אליה. הייתי צריכה להגיע ללשונית הזאת, מקווה שזה יעלה מהר. שזה כאילו הדף נחיתה? שזה דף נחיתה, בדיוק. עוד רגע זה יעלה. אנחנו עושים שימוש בדף נחיתה מהטעם הפשוט ביותר. הבן אדם שמגיע אלינו בפעם הראשונה, אנחנו רוצים להנחית אותו במקום מסוים, שהוא יכול לקבל את כל האינפורמציה, להבין לאן הוא הגיע, ולקבל החלטה האם זה מעניין אותי להישאר פה או לא. יש כאלה שגורסים שצריך כמה שיותר אוהדים בדף, לא חשוב מי הם, העיקר שיבואו, ואני אומרת בדיוק ההפך, זה לא הכמות, זה רק האיכות. אני רוצה שרק אוהדים שהדף שלי רלוונטי עבורם ייכנסו. אני לא רוצה רעש.
אני רוצה שאם אני מפרסמת ידיעה, היא תעניין את כולם. ולכן אני אעשה דף נחיתה טוב, שנותן לאנשים להבין לאן הם הגיעו. ואנחנו צריכים לבנות את זה בצורה כזאת, וזה מאוד מאוד פשוט, שכל מי שעוד לא עשה לייק, מגיע קודם כל לפה. בפעם הבאה, אחרי שהוא כבר עשה לייק, אז יש את הדיפולט, את הברירת מחדל של פייסבוק, אנחנו נופלים על קיר החדשות. עכשיו, דבר נוסף יפה שכן, שמתנס מודיעין עשו, זה הם פתחו, לדעתי עוד לא ממש פעיל, אבל הם פתחו הורים שואלים, הם פותחים פה במה להורים, להעלות שאלות, ומעבר לזה שבקיר החדשות כולנו יכולים להעלות שאלות ולכתוב תגובות ודברים כאלה, פה הם נותנים איזושהי במה מיוחדת רק לנושא של הורים. זאת אומרת, מיקוד של קהילה בתוך הקהילה עצמה לנושא עניין משותף. אתם רואים, יש כאן, אתם רואים את התמונה שלי פה למעלה, פשוט כדי שאני, לעודד אותי לכתוב איזשהו פוסט, אבל פה יש כבר את התגובות של ההורים עם מידע שכותבים פה בנושא הזה. בואו נראה אם יש יותר, לא, זה רק אחד. איך התמונה הימנית שלהם כל כך ארוכה? כי הם הגדירו אותה כזאת, ההגדרה הנכונה היא, ואת זה אתם יכולים לשאול, היא רוחב 180 וגובה 350 פיקסלים. 180, רוחב 350. זה תגידו למי שמעצב את התמונה הזאת, או שאתם עושים אותה בעצמכם. רוחב 180. בגודל הזה, או שצריכים לחפש לשנות משהו? מכניסים תמונה ברוחב 180, גובה 350, מהטעם הפשוט שכשאני נמצאת, אז הלשוניות יהיו פה, מה שאנחנו קוראים לו בשפת האינטרנט, מעל הקו. אוקיי? עוד לפני שאני מתחילה לגלול מטה, אני רוצה לראות את הלשוניות שאני רוצה שאנשים יקליקו עליהן. אני רוצה להראות לכם דוגמה של מתנס במרכז הספורט של ליאובק, שהם עשו שימוש מאוד נחמד בלוח החוגים. זאת אומרת, אני יודעת שיש מידע מסוים שהמתנס יכול לספק לי, אז בואו נשים את המידע הזה בצורה מאוד נגישה, כשמי שנכנס למתנס יכול לקבל, כל מתנס יחליט בעצמו מה המידע שחשוב לו לתת לקהילה שלו. ופעם אחת הכנסתי את זה, ואם מתעדכנים החוגים, אז פעם אחת אני מעדכנת את זה. זה לא משהו שהוא מורכב מדי לתחזוקה. זה יכול להיות עם היפר קישור, כלומר שאת לוחצת על זה, זה נפתח? כן. זה יכול להיות עם קישור, זה יכול להיות עם קישורים בחזרה לאתר של המתנס. אנחנו נשתמש בפייסבוק פעמים רבות מאוד כדי להביא תנועה לאתר שלנו. בפייסבוק יש הרבה מאוד רעש, תסתכלו. שהמרחב שבו אני כותבת את המידע הוא רק באמצע. המרחב המשתנה הוא רק באמצע. בצד שמאל יש כל הזמן רעש. פה יש לי הרבה הצעות אנשים שאני יכולה להכיר. מתחת יש מודעות פרסום. יש הרבה מאוד רעש. אם אני רוצה שהקורא יתעמק בתוכן, אני ממליצה באופן אישי להוציא אותו מהפייסבוק בחזרה לאתר הבית. להשתמש בפייסבוק כדי ללכוד את תשומת הלב, כדי לדבר, ולקחת אותם לאתר כדי שיקראו חומר שהוא חומר של עומק. אם אני רוצה ליצור פורום של אנשים שמדברים ביניהם, אני לא אציא אותם לפורום באתר. כי אנשים כבר התרגלו לדבר בפייסבוק, אוהבים לדבר בפייסבוק, אני אשאיר אותם בתוך קבוצה או בצורה כזאת כמו שראינו שמודיעין עושים, בתוך הדף. יש לי שאלה אלייך, תוך כדי, את אמרת, יש אפשרות להוציא אותם אל האתר. יש היום הטוענים שהאתרים הולכים ופוחתים, כי הפייסבוק, רשתות חברתיות, תפסו את מקומם. אני שמעתי את הטענה הזאת לפני 3 חודשים, בתור מישהי שמתפרנסת יפה מאוד לשיווק באינטרנט, זה לא יקרה בקרוב. מהטעם הפשוט שאנשים בפייסבוק נמצאים במאוד תזזתיים, בפייסבוק או ברשתות חברתיות אחרות, וכשאני רוצה להעביר עומק, אני עדיין אביא אותם לאתר. אז אם אני עסק שרוצה לקדם נושא מסוים, או אם אני חנות שרוצה למכור דברים באינטרנט, יהיה לי הרבה יותר קל לעשות את זה באתר שלי מאשר בפייסבוק. אבל אני אשתמש בפייסבוק כדי להביא את התנועה לאתר שלי. אם פעם בראש מעייניי היה גוגל, והייתי מחפשת כל הזמן רק איך להיות מקום ראשון בגוגל, אז היום אני אומרת, אני צריכה לחפש איך להיות מקום ראשון בגוגל, אבל אני גם יכולה להביא בקלות
ובתקציבים הרבה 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 יותר נמוכים, תנועה מפייסבוק וחזרה לאתר שלי. כבר מישהי כתבה, הייתי בחברת BMW, רק נכנסתי לראות וקיבלתי מתנה, ואז פתאום כולם התחילו להתעניין והתחילו להיכנס לתוך האתר בשביל לראות, כלומר, עשו מין הטעיה דרך הפייסבוק, כי באמת ראו שאי אפשר לפרסם בפייסבוק. משתמשים בפייסבוק. אם אני רוצה שהם ידברו ושכולם יראו שמדברים עליי, אני אשאיר אותם בתוך פייסבוק. אם אני רוצה שיקראו משהו עם תוכן, אם אני רוצה שירכשו מוצר, יהיה לי הרבה יותר קל לעשות את זה באתר שלי מאשר בתוך פייסבוק עצמו. זה לא שזה לא אפשרי, אבל הרבה יותר קל. פשוט כי באתר אני יכולה לרוקן את הרעש. אני יכולה להגדיל ולעשות ולעשות דף נחיתה, ואז בכלל אין רעש. בן אדם הגיע והוא קונה רק, הוא רואה, נחשף רק למסר אחד שיווקי. אבל זה לא שייך כרגע לפייסבוק. מה שאני רוצה שאתם תראו פה, אני רוצה שאתם תראו את השימוש בלשוניות מותאמות אישית. קשה לכם לקרוא מרחוק, אבל יש כאן הפנינג חוגי, ויש, הציעו את הדף לחברים, זאת אומרת, עוד איזושהי דרך לנסות לגרום לוויראליות. מה זה, זה לינק לדף? כל אחד כזה זה לשונית, וכל פעם שאני אלחץ על לשונית, אז החלק המרכזי ישתנה בהתאם. לא, איך הציבה? איך אני עושה את זה? תראו, זה הרצאה של שעה וחצי, ואני כבר כמעט בסוף שלה, אז קשה לי להראות לכם את הטכני, אבל בגדול, מה שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים באפליקציות שפותחות לנו לשוניות. יש מלא אפליקציות חינמיות, אני בסוף אתן לכם כתובת למקום שבו יש הרבה מאוד אפליקציות חינמיות, אני אראה לכם את השימוש שאני עושה ביוטיוב או בלייבסטרים. ויש הרבה מאוד אפליקציות שישר זורקות את הלשוניות האלה, שעושות עבורנו את העבודה, ויש מקומות שבהם אנחנו צריכים להיכנס ולעשות מניפולציה מסוימת נוספת. זה לא תורה מסיני, זה נורא נורא פשוט. כל העזרה נמצאת בפייסבוק עצמו, ואם רוצים, אז גם אפשר ללכת ולקחת השתלמויות. וכמו שאמר דורון סולומונס, הכל נמצא ביוטיוב. אבל הכל. דף נחיתה, יש לנו 8 שניות להיות כוכב, זה בערך הזמן, יש כאלה שיגידו 6 שניות, זה בערך הזמן שאנחנו מקבלים החלטה אם אנחנו נשארים במקום שאליו הגענו או לא. וכמו שציינתי קודם, המטרה שלנו בדף נחיתה היא לגרום לגולש להבין לאן הוא הגיע ולהניע אותו לפעולה אחת ברורה. פה הבאתי לכם דוגמה שבעיניי, פשוט מצאה חן בעיניי, של שימוש יפה בשפה עיצובית אחת ואחידה. אנחנו רואים חיבור גדול מאוד בין תמונת הפרופיל שיש פה בצד ימין, שהיא חוזרת על עצמה ולא משנה מה משתנה כאן באמצע, לבין התמונה הזאת שיש כאן בדף הנחיתה הזה, וכשנכנסים ללשוניות נוספות פה, אז רואים שהעיצוב הגרפי הזה חוזר על עצמו, וגם ככה סימנתי לכם, הריבוע האדום זה ריבוע שאני שמתי, סימנתי לכם שאפילו שיש למתנס הזה, מתנס קריית אונו, יש לו שפה עיצובית משלו, יש לו חיבור לחברה למתנסים, ולדעתי זה מחזק, ואתם צריכים לדעת יותר טוב ממני אם זה מחזק או מחליש, ובהתאם לזה תבחרו. זה מחזק, אין פה לבחור, זה מחזק. הנה, אז ראיתם דרך יישומית מאוד פשוטה, וככה אנחנו יוצרים יותר כוח. כלי שיווקי נוסף שיש לנו בפייסבוק זה כלי השאלונים. כלי השאלונים, אנחנו פשוט יודעים שעל ידי זה שאנחנו שואלים מישהו, שואלים שאלה ומתחילים לענות תשובות, אז זה יוצר ויראליות גדולה. זה כלי נורא קל לשימוש, הוא נמצא לכל אחד מאיתנו, בקיר שלנו, תחפשו את הכפתור הזה שכתוב שאלה. פשוט פותחים אותו, כותבים מה השאלה, בוחרים כמה תשובות אפשריות. בוחרים אם אנחנו נותנים למשתמש גם להוסיף עוד תשובות אפשריות משלו או לא, וככל שאנשים עונים, אז אנחנו רואים את ההתקדמות ואנחנו יודעים פחות או יותר מה ההתפלגות. בעיניים פשוטות, כל אחד רואה מיד, כל גולה שנכנס ורואה את השאלות, רואה כמה אנשים ענו ורואה פחות או יותר מה יהיו התשובות. אנחנו משתמשים בשיפוך בכלי הזה משני אופנים. אחד, גם כדי באמת לקבל מידע, על משהו שאני רוצה לדעת מה הקהל שלי חושב, ושתיים, גם כדי לספר לו משהו, כי אני יכולה להגיד לו, בקרוב אני פותחת קורס קרמיקה, האם מעניין אתכם כדרות או מעניין אתכם פיסול,
אז גם שאלתי מה מעניין, זאת אומרת שכשהחוג ייפתח אני יודעת מה אנשים רוצים ללמוד, אבל גם סיפרתי שתכף ייפתח חוג קרמיקה. זאת אומרת, השתמשתי בו פעמיים. שאלה, הסקר נמצא בדף של הפייסבוק שלך? בקיר שלך, בקיר של הדף, יש את הארבע, את הסימנים האלה. אוקיי? הסקר זה כלי השאלה. נורא קל להשתמש בו. ברגע אחד, תלחצי עליו, תכתבי שאלה, תכתבי כמה תשובות אפשריות, תבחרי האם את מאפשרת לגולשים להוסיף שאלות, אפשרויות תשובה או לא, וזהו. וזה שם, ואנשים מתחילים לענות. את רואה את השמות או את הכתובות של האנשים שלנו? כל בן אדם יכול להחליט כשהוא עונה, כל בן אדם שעונה יכול להחליט אם יראו את השם שלו או לא. יש לו שם צ'ופצ'יק. יש שם צ'ופצ'יק שהוא, או שהוא, בדיפולט הוא פתוח והוא יכול להסיר אותו. הייתה עוד שאלה? כן. סטטוס, זה כל פריט מידע שאני מכניסה בקיר, נקרא סטטוס. זה ידיעה חדשותית. כל בלבלה, כל בלבלה, בלבלה זה סטטוס. הסטטוס יכול להיות רק דברת. סטטוס אני יכולה לשים, לכתוב מאמר מאוד מעניין באתר שלי, ולשים פה איזשהו טיזר, משפט טיזר עם קישור, ואז כל מי שילחץ יגיע בחזרה אליי לאתר. זאת עוד דרך שאנחנו מניעים תנועה בחזרה לאתר שלנו.